אומר, נו? חגית, אני כבר שעה מנסה, נו. זה קרמבו. תני לי לענות. תענה. נו, אני לא יכול, נו! קרמבו! תקשיבו לי טוב שניכם עכשיו. התקשרו אליי מהבית חולים בנתניה. הם אומרים שזה לא בית מלון, החדר מקררים שלהם, וגופה שלא מפונת משם תוך 48 שעות מחויבת ב-500 שקל ליום. הסיסים לא ישלמו את זה, דיברתי כבר עם דבורה. עד כאן. ברור? ברור. מחר יום רביעי אני באישור תוכניות וביצוע מודלים. ביום חמישי יש לי פעילות מבצעית יזומה שאני מחכה לה כבר חודש. המינוי שלי בסכנה גדולה מאוד. אז אין אף סבתא שבעולם שאני הולך להפסיד בשבילה את המינוי הזה! חיה או מתה! עד כאן ברור? ברור. אז קודם כל יש לכם 20 שניות, שזה 5 שניות יותר מדי להשלים! זוז! עידן. הלו, בני? אני לא התכוונתי. אני ממש מצטער. אני מצטער, עידן, אתה יודע שאני אוהב אותך. גם אני אוהב אותך, בני. טוב, זה מספיק! אל תתחילו לדבר כמו איזה 2 קוקסינלים! אמרתי לכם ביטחון שדה מקשיב לשיחות האלה, והמינוי שלי בסכנה. מחר, 7 בבוקר, שניכם אצלי בלשכה לתדריך ברור! אני מבין איך הוא יכול להסתדר עם כל כך מעט נקודות חשמל פה. סתום פיות. תפסיק לאכול, ארוחת בוקר נגמרה. המשימה שלנו תתחלק ל3 חלקים. כל אחד יבצע את החלק שלו ויבצע אותו באופן מושלם. אין כאן סנטימטר מרווח לשום תקלה. שירלי, תחלקי להם ניירות. ברור? ברור. יפה. עידן! כן. אתה אחראי על שלב א' של הפעולה, שזה אומר 1. הוצאת תעודת פטירה ממשרד הפנים. 2. אישור הוצאת גופה מבית חולים. 3. העברת כל הניירת לבני. עד כאן? עד כאן. יפה. בני. כן. אתה אחראי על שלב ב', ההובלה, שזה אומר 1. קבלת כל הניירת מעידן. 2. משיכת הגופה של סבתא חיה מהבית חולים, שלפי המודיעין ששירלי השיגה, הביתה נמצא בכניסה הדרומית לבניין. בכניסה הצפונית. אני חוזר שנית, בכניסה הצפונית לבניין. 3. להגיע להסיסים בצורה מכובדת ומסודרת. עד כאן? ברור. יפה. חגית בא? חיובי. שלא תבוא, זה רק יסבך אותנו. מה שלא טובה? מה היא מתערבת? קרמבו, היא חברה שלי. בלוויה של סבא ישראל היא באה ונעלמתם לי בפרדס. היא לא באה, נקודה. אני צריך אותך מרוכז שם, ברור? ברור. שירלי ואני אחראים על שלב ג', שזה אומר 1. בניית הארון. 2. חפירת בור. 3. העברת הלו"ז של הלוויה לכל חברי המשק. עכשיו תשימו לב, שעת השני 3:50, כי ב5 אני כבר צריך להיות בשטח. בגלל זה, בשעה 4 בדיוק, אני מתחיל את הלוויה. ולא מעניין אותי אם הגעתם או לא הגעתם. מצידי, אני קובר אפילו ארון ריק. ברור? ברור. יפה. שאלות? אני רוצה לנהוג. בשום פנים ואופן לא. קרמבו, לא אכפת לי להתחלף איתו. בני, אני אמרתי שאתה תנהג וזה מה שיהיה, נקודה. עוד שאלות? אין שאלות. יפה. דממת הלכות עד יום חמישי עופו לי מהעיניים. שירלי, תשיג לי את הקמן של 590, תשיג לי את סרג'יו מהנגרה של הסיסים ואת קלאודיו מהנוי. עופו כבר! מה זאת אומרת? יש בעיות בבית, איגור. יהיה לך בעיות בבית בלי בונוס, הרבה יותר. תאמין לי, אני יודע. אין ברירה. מה זאת אומרת אין ברירה? אתה רוצה שאני אשאיר פה לבד? אני לא יכול לעבוד ככה. יהיה בסדר, נצא מזה איכשהו. יאני פושו תיבה! אימונים, נשארו לנו רק עוד 4 ימים. מחר יום חמישי אני לא אהיה כאן, אז רמי השמש יפתח לכם את השבט. יש לכם כאן הזדמנות להוכיח בגרות. להוכיח שיום אחד בלי מבוגר, אתם מסוגלים להסתדר ולעבוד באופן יעיל. אריק ורונן, אתם באים איתי עכשיו. כל השאר, אתם ממשיכים ללפף את הכתובת הזאת. אם סיימתם, תמשיכו לכתובת אם אין אני לי מי לי. קדימה.
היי,